מרכיב מת, בית. התורה עושה את האדם לחכם. גם פתי, יש יותר פתי, פחות פתי, בתורה הופכת את האדם לחכם. פירוש, כי מה נחשב האדם? שאין בו רק שכל אנושי. זה לא נקרא חכם. כל הכבוד לשכל האנושי. אבל השכל האנושי הוא חלקי, והמעלה של האדם זה השכל. מורה נבוכים, פרק א', מה זה צלם אלוקים? השכל. כמובן לא השכל בכוח, השכל שבא לידי ביטוי. ו שאר התכונות של האדם, אומר המהר"ל ממקומות אחרים, הם לא ייחודיות לאדם. אנחנו לא נגד רגש, אנחנו בעד רגש, אבל גם לבהמה יש רגש. כמובן, אם אין לך בהמה, אם אין לך רגש, אתה פחות מבהמה. אבל אם יש לך רגש, אתה עדיין בהמה. אם יש לך שכל שמקרין על הרגש, אז הרגש שלך הוא רגש אנושי. אבל הרגש עצמו, זה אתה עדיין בהמה. אתה לא בן אדם. כך אומר המהר"ל במקום אחר. השלמת האדם במה שהוא אדם, והוא נמשל כבהמה נדמה, וזה נחשב בריאה, ואין ראוי לו המציאות. גם לבהמות יש קצת שכל, בסדר, אבל לא שכל עליון של האדם. אם אין לך שכל עליון, אתה החמצת את החיים. עוד פעם? זה ההבדל בין האדם הקדמון לאדם שבצלם אלוהים? אפשר לומר. נכון. או הקוף, או כן, נכון. האדם הקדמון, לפני האדם הראשון, היה לו שכל. ידע להדליק אש, לעשות כלים וכן הלאה. גם בעל חיים קצת יודע לעשות כלים. יש קוף שיודע להדליק אש. יש אנשים חולים בבית, משותקים, זקנים. אז במקום עובד גוי, או עובד, לא משנה, אצל הגויים, יש קוף שיודע להדליק אש וזה וזה. עוזר הרבה אלא חסד גדול, מעולף. יודע לעשות הרבה דברים. אז מישהו שאל אותי מותר בשבת. אמרתי לא. אבל זה יותר קל מגוי. לא! גוי זה מדרבנן וקוף זה מדורייתא. הוא לא רגיל לעשרת הדיברות. עשרת הדיברות. אז העבד, עבד זה מדורייתא. זה מדרבנן. כי הוא, אם הוא רוצה, עושה, לא רוצה, לא עושה. כן. תמימות היא מעל השכל? כן, תמימות היא מעל השכל. תמימות זה דביקות בשם. לא שכל אלוקי, לא שכל אנושי. מה? שכל אלוקי הוא לא פה. שכל אלוקי. לא שכל אנושי. לא כאן. זה כל החידוש. התורה נותן, הנה. כי מה נחשב האדם שאין בו רק שכל האנושי? כן. למה יש ברכה על גוי שיש לו חוכמה בלי השכל האלוקי? ולמה יש ברכה על תפוז שאין לו שכל אנושי? כי זה טעים. אני לא יודע מה אתה שואל. הברכה היחידה בעולם זה על שכל, זה על תורה. יש עוד המון המון ברכות. אתה מבין? אשתך נותנת לך תפוז, אני לא מברך. למה?
זה לא שכל אלוקי. אבל זה שווה. בסדר, אז יש ברכה. שלא עשה ניגוי, שלא עושה ושלא עושה, פוקר עברים על בישרומים, כל זה לא שכל אלוקי. אבל זה שווה. צריך להודות על השם, על השם, על הכל. אבל זה לא כמו ברכות התורה. ברכות התורה שלוש, כדי להבדיל בין שאר הדברים. אומר, השכל האנושי הוא מצורף אל החומר. אמנם שכל, זה לא חומר, זה לא שולחן, זה לא תפוז, אבל זה דן בדברים האלה. זה משועבד לדברים האלה. זה מנגנוני חשיבה חומריים. איך הרמב״ם קורא לזה? גוף ומשיגי הגוף. כלומר, כשאדם מת, אין לו גוף בעולם הבא, אבל גם אין לו דברים שקשורים לגוף. אני יודע מה, רעב, חום, קור, חם לי, קר לי. זה לא דבר גופני, זה הרגשה כזאת, אבל זה קשור לגוף. כל הדברים האלה נעלמים. יפה, לא יפה, אני יודע, כל הדברים אני מחכים. אז זה, כי אלה דברים שהם לא גופניים, אבל הם קשורים לגוף. ואין ראוי לעולם הקיום בשביל הטוב הזה. השם לא ברא את העולם בשביל זה. אז למה הוא ברא בעלי חיים? עולם שלם שרת האדם, את השאל למה הוא ברא כיסאות ושולחנות. אבל לא בשביל זה השם ברא את העולם. חבל על העולם. כי פחות ושפל הוא השכל האנושי. אפילו השכל, כשאנחנו, מי אומר הרב קוק, או הרב ציודה, לא זוכר, שאומרים בתפילה, שלא עשני גוי, אין הכוונה גוי כמו היטלר. אלא גוי כמו אפלטון. כי התורה היא לאלה לאלה. רבי נחמן מאוד מאוד הדגיש את היסוד הזה. הוא אומר, במהרש"א אחד, קטן שתי שורות, יש יותר חוכמה מכל פילוסופי יוון. הספר שכל אנושי הוא פחות ושפל. אנחנו לא נגד, אבל זה טוב שייצרו טייפ ומשקפיים וכולו. אבל זה עדיין, לא בשביל זה השם ברא את העולם. אם הוא רוצה, הוא יכול ליצור לבד טייפ ומשקפיים. לא צריך בשביל זה בן אדם. רק בשביל התורה, שהוא השכל האלוקי. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית. כי בוודאי, שפלות בריאת האדם, כאשר הוא נוטה להיות כמו בהמה. כלומר, גם אם יש לו שכל, הוא בהמה, שכל אנושי. נאצי, הוא לא חכם. הגרמנים לא חכמים, הם העם. הכי חכם על פני כדור הארץ. אפילו פירוש המילה דויטשלנד, גרמניה. מה זה פירוש המילה דויטן? לחשוב. דויטשלנד, עם החושבים. ככה יש שמסבירים. זה נכון. הם הכי חכמים בעולם. כבר עכשיו, הם הלוז. של האיחוד האירופאי, מבחינה כלכלית. וגם מבחינה תרבותית, היו פילוסופים גדולים, עצומים. אבל הוא בהמה, הנאצי הזה. הוא בהמה משכילה. הוא בהמה מחוכמת. אבל הוא בהמה. הוא מעלת הבריאה, כאשר הוא נבדל מן הבהמה. השם רצה שאדם לא יהיה בהמה. ואין זה, רק על ידי התורה השכלית. אבל קודם הוא שאל, הוא אמר, אדם הראשון נבחן מההומוספיינס והניאנדרטלים
וכולו וכולו. והרי הוא לא למד תורה. בראשית דברי תנוס מארץ. יום השישי זה במתנה ליום השישי. אם אתם מקבלים את התורה ביום השישי, מוטב. אם לא, אני מחזיר את כל העולם לתוהו ובוהו. כלומר, מהאדם הראשון עד מתן תורה, זה היה הלוואה. אפשר לקבל הלוואה. צדיק, חונן ומלווה. ומלווה. מחכה. אבל לו, זה לא יכול להיות, אבל לו, לא היינו מקבלים תורה. אז כל העולם לא שווה. מוסר לתוהו ובוהו. וכתוב, בראשית דברי אלוקים והארץ הייתה תוהו ובוהו, הייתה! היה בונה עולמות ומחריבן, בונה ומחריב, בונה ומחריב. למה מחריב? לא העניין, לא מתאימים. למה לא מתאימים? אי אפשר שתופיע בתורה. אז למה הוא ברא? בחירה חופשית. אבל מעולם שהוא ברא ויחריב, יחריב, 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 בסוף. עולמים. שסוף סוף. האדם הראשון לא היה לו תורה. אבל הוא היה הקדוש עליון, טהור, פנימי, וכולו, וכן הלאה. זה מדרגת נבואה עילאית, וכולו. אבל תורה לא היה. במקום אחר כותב המהר"ל. עמי הארץ הם חסרי השכל האלוקי. אף כי יש להם שכל האנושי. אינם הם חסרי השכל האלוקי. שלי שלך שלך שלי, עם הארץ. זה יפה מאוד, נכון? שלי שלך שלך שלי. ככה אפשר לחיות, עם הארץ, הבני כדור הארץ. אני עושה לך טובות, אתה עושה לי טובות, יפה מאוד. לא פרא אדם, שלך שלי, שלי, שלי. זה ככה יהיה הכל, אנדר לא מעושה ומלחמות. אני נותן לך, שמור לך, וששמור. שמור לי ושמור לך. עסקים. עסקים ישרים. יפה מאוד, עם הארץ. עסקים ישרים. אבל זה עם הארץ. זה לא שכל אלוקי. גם בעלי חיים עושים עסקים. אפילו זאבים עושים עסקים. כי זאב בודד, הוא לא יכול לחיות. כי הטרף רץ מהר ממנו. אז יש זאבים, חיים ולהקה. אז הם רצים אחרי הטרף בחצי עיגול, ובצד השני יש זאבים בחצי עיגול, מערב, תופסים, ואחר כך הם אוכלים אותו יחד. אז זה באמת שיתוף פעולה. קוראים לזה בעל חיים חברתי. אבל לא חברתי במובן שיש לו טוב לב. זה עסקים. זהו, הוא אכזרי, מרושע וכו'. כשראש הלהקה מזקין, זאב צעיר מתחרה על התפקיד. הם עושים קרב, הזאב הזה היה. הקודם, הזאב הזה, ומי שנצח הוא ראש השבט. לא צריך להרוג את השני. מספיק פציעה סמלית. אם עם היד הוא מצליח, אני יודע מה, לקרוע לו, מספיק, לחבל להילחם. השני מוריד את הראש, פורש. על פי רוב זה אבא שלו. פורש, וכמובן הוא לבד. אז הוא מת. כי זאב בודד לא יכול לחיות. בספר הג'ונגל יש כזה מין אידיאל גדול, זאבים, חברים, ידידים, וזה מת. שטויות. זה לא ככה. הם לא חברים, הם לא ידידים, הם כלום דבר. אבל הגוי הוא יותר מזה, הוא לא במקום של בהמה. מה? השכל הגוי, כן. בנוח, כן. הוא יותר מזה, הוא לא קרח לאמה. יש דומם צומח, חי, מדבר. נכון, נכון. הוא לא קרח לאמה, יש לו גם יותר מזה. נכון. שבנוח, אני רק הסברתי שהמארץ שומר שלי שלך, שלך שלי, בזה עוד לא יוצא מבהמה. עדיין יש לו שכל אנושי. אבל השכל אנושי הוא טוב מאוד, יפה מאוד, הנה, ייצרו טייפ. אבל לא בשביל זה השם ברא את העולם. זה לא השקעה כדאית. ודאי שהוא מעל בהמה. אבל לפעמים הוא גרוע בהמה.
וכתוב נמשל כבהמות נדמו. והרמב״ם לפעמים מתבטא בחריפות. שור שנגח את הפרה, פרה וזה, שור שישראל נגח שור של עקום, אז הוא פטור אפילו שור מועד. ושור של גוי שנגח שור של ישראל, אפילו שור תם משלם איזה כשלם. מה זה? אומר הרמב״ם, אתה שואל שאלות על בהמות? לגויים הוא קורא בהמות. אז הכלב נשך אותך, הוא יקבל מכות, רצח הכלב הזה. לא, אבל הוא רק שור תם, כלב תם לא תבואי. הוא בהמה. לפעמים יותר גרוע מבהמה. כי הוא משתמש בטכנולוגיה כבדה. אז לפני, היה פעם ציור בעיתון, לא זו הארץ, כזה קומיקס. רואים יתוש, אומר ליתוש השני, חיים קשים. האדם המציא דידיטי, כזה אבקה נגד יתושים. אומר יתוש השני, תראה, תיקח ללב, תראה מה הם המציאו לעצמם, מראה לו פצצה גרעינית. זה מטורפים לגמרי. יתוש, הוא לא עושה דברים כאלה. פצצה גרעינית. אם כן. סנהדרין למדחת. למה האדם נברא אחרי הבהמה? שאם תזוח דעתו עליו, אומרים לו, יתוש קודמך במעשה בראשית. היתוש נברא לפניך. אתה חייב להיות יותר מיתוש. כי האדם הוא יותר מורכב משאר בעלי חיים. כי שאר בעלי חיים כאילו היה הכל חומר, אבל אדם שיש בו דעה וחוכמה הוא מורכב משני מגוף ושכל, והפשוט הוא קודם המורכב. לכן אומרים לו יתוש קודם אך, לפי שהיתוש הוא פשוט. והפשוט הוא ראשון המורכב. ולהקשות הרי עד רבה, זה נחשב מעלה. שהרי מה אומרים לו? היתוש יותר ממך. כי אתה מורכב, שכל וגוף, ויתוש אחיד. זה מה שהוא מסביר המהר"ל. אבל הוא מקשה על עצמו, זה לא נכון. אדרבה, זה נחשב מעלה, הרי זה נכון שאדם הוא גוף, אבל הוא גוף פלוס שכל, והבהמה היא רק גוף. מתרץ המהר"ל, אין זה קשה. כי דברינו כאשר אין האדם קונה על ידי התורה מצווה, מעלה עליונה נבדלת. הוא רוצה לסמוך על מה שיש בו השכל אנושי, אין דבר זה נחשב לכלום. כלום. חריף. ואז יש לומר אליו, כי אדרבה, היתוש קודם. והראשון לאדם מפני שהוא פשוט, הפשוט יותר ראשון למורכב. אבל אם הוא בעל תורה ומצוות, אז קונה מעלה. נבדלת אלוקי. חבל שאתה בן אדם. אם לא למדת תורה. עדיף כבר להיות יתוש. אפשר לבוא בטענות ליתוש. והוא נבדל מן החומרי לגמרי. ויותר קודם אף מן המלאכים. שאם אין קונה מעלה הנבדלת על יתר המצוות, היתוש קודם, לפי שהוא פשוט ופשוט קודם. אבל אם זוכה וקונה מעלה הנבדלת, ובזה הוא פשוט לגמרי. כאשר יש לו מעלה אלוקית נבדלת. והוא קונה מעלה נבדלת יותר אף מן המלאכים, כי להם לא ניתנה התורה, שהיא השכל האלוקי הנבדל לגמרי. אבל כאשר לא קנה התורה והמצווה, היתוש קודם. כשהייתי בכיתה בבית הספר, קראו לי, יש כינויים לילדים, קראו לי יתוש, כי הייתי קטן. למה הייתי קטן? לא יודע. גם אחי הוא קטן. אני, נתנו לי הורמונים, אז נעשיתי בינוני. לאחי לא נתנו, אז הוא קטן. וגם אשתו קטנה. והילדים גדולים, מה זה? סגולת ארץ ישראל. בית גדול. בית גדול. בנוסף לכך,
קפצתי שלי כיתות. אז גם הייתי קטן, גם כיתות. כל הכיתה ככה ואני קטן שלי. אז קראו לי יתוש. המורה אמר מי זה? יתוש. ככה זה היה הכינוי שלי, יתוש. הנה זה של יתוש, יתוש. מה אכפת לי שיקראו לי יתוש? יתוש קדמה. אבל אם יש תורה אלוקית, אין בעיה. גם אני בתור יתוש למדתי כמו אחרים תורה אלוקית. אז קראו לי יתוש קדמה. אבל אז לא ידעתי את המאמר הזה, יתוש קדמה. אבל לא נעלבתי. הייתי קטן קומה. לא יודע למה לי נתנו הורמונים ולאח שלי לא. הורמונים זה לא תמיד בריא, זה אסכולות שונות, זה עוזר, הורמוני גדילה, אבל יכול להיות נזקים. אז כשהוא נולד כבר לא... טוב. זה קטן גדול יהיה. הקטן גדול יהיה. נדרש תנחומה, אין חוכמה אלא תורה. טוב, אם כן, נחזור למהר"ל עצמו. אבל עדות השם נאמנה מחכימת פתי. היא מחכימה את האדם שעל ידי התורה נעשה חכם. גם אם הוא פתי, גם אם האדם הזה הוא לא מוכשר. לא כל אחד מוכשר. יש הגדרות בהלכה פתי. פתי פסול עדות. למה? הוא לא מבין, הוא מתבלבל. הוא שילם, לא, ראית שהוא שילם 100? כן, הוא שילם 100. 100 שקל? לא יודע, 100 משהו. אז לא קרסה, אי אפשר להעיד. דברים כאלה. הוא היה תחת עץ? כן, תחת עץ. עץ ממה? עץ מאבן. הוא פתי. הוא פסול לעדות. ואפילו פתי. תורת השם, עדות השם, למה מרקים את פתי? יש מאמר חז"ל. אין הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה אלא מי שיש בו חוכמה. כדי לקלוט את החוכמה, אתה כבר צריך להיות חכם. איך אתה לא מבין כלום מה שמלמדים אותך? זה נכון. זה בחוכמה. אבל בתורה לא. עדות השם, למה מרקים את פתי. יש תלמידים באים לישיבה, הוא פתי, הוא באמת סתום, הוא באמת לא מבין כלום, מייאש, ובסוף הוא יוצא חכם. בשבט שלי היו חניכים מאוד חכמים ממשפחות משכילות. ואני זוכר, אחד חבר טוב, הוא היה ממשפחה מאוד פשוטה. הוא לא הבין כלום מכלום על כלום. אבל הוא ישב, הוא למד תורה, גם בסניף, גם בספר דתי, בסוף. נעשה מאוד מאוד חכם. מאוד. זכרונו לברכה. תורה מחכימת פתי. היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. אין ראוי שיקרא מישהו חכם וידע בדברים הגשמיים, כמו שאין יקרא חכם מישהו חכם במלאכת הרצנות, אף שהיא חוכמה גם כן. ולכך נקרא חכם המעיין בעניין הקדושה, וזה נקרא חוכמה. כי הדברים הקדושים הם דברי חוכמה. כדי להיות רצן, צריך. זה חוכמה, זה מקצוע. אבל לא נקרא חכם. אז גם מי שיודע מתמטיקה, פיזיקה, הכל, הוא לא נקרא חכם. חכם זה חכם בדברי, דברי קודש. דברי קודש. יש זהות.
הקודש ובין החור. אורות הקודש כרך בית. גן. לא חשוב. אז בהתחלה הוא מסביר. חוכמת הקודש, החוכמה זה הקודש, הקודש זה החוכמה. אז למה זה נקרא חוכמה? דברים אחרים? בדרך העברה. אבל זה לא באמת חוכמה. יראת השם היא חוכמה. ידוע. מסילת ישרים. השאר זה לא חוכמה. זה החוכמה. למה זה החוכמה? כי זו החוכמה היחידה שקשורה לריבונו שלו. ממשיכים. ישנה את ההבנה שלו גם בלימוד יכול? אולי, אולי כן, אולי לא, לא חייב להיות. לימודי קודש בתור העבדה היא יכול אולי. האם זה יעזור לו לאכול, לא יעזור לו לאכול, לא, לא חייב להיות. יכול להיות, כן, לא, זה לא, זה לא מטריד. הוא פה כל הזמן מסביר, כל ההסבר, עדות השם נאמנה, מח כמעט בעצם. לא הבנתי למה התורה זה כן חוכמה, נקרא חוכמה ומקצועות חול לא. כי חוכמה זה קשור, קודם הסברנו, בעלי שמיוחד לאדם. ולא מה שמשותף לאדם ולבהמה. החוכמה זה חוכמת הקודש. זה מה שקשור לריבונו של עולם. שאר הדברים, צריך רצן, מה אני אלך בלי נעליים? זה רק אמצעים, זה לא המטרה, לא בשביל זה נברא עולם. העולם לא נברא כדי שיהיה לי משקפיים, אבל עכשיו שנברא עולם, אז ודאי זה עוזר הרבה משקפיים. אבל בשביל זה נברא עולם. ולא שיהיה לי טייפ, ודאי זה טוב, טייפ מעולה, אבל זה לא המטרה של הבריאה. פספס את הבריאה, פספס את האדם. בשביל זה הוא נברא. כן. מה זה? רק מטרת הבריאה זה חוכמה? נכון. חוכמת האדם. יכול להיות חוכמת הבהמה, זה משהו אחר. אבל האדם נברא, בשביל מה נברא האדם? האדם נברא בצלם אלוקים, צלם אלוקים זה השכל. אם הוא לא מפתח את השכל, אז יוצא שהוא נשאר חומר גלם. אבל איזה שכל? שכל לתקן, טייפים. לא. אבל יש סיפורים על גדולי ישראל שהם היו השכל שלהם, גם היה בפיזיקה. אני לא יודע, היה מקרר חשמלים, המצות וכל זה, אז מיד הבינו את כל התהליכים של הפיזיקה של הדבר. יכול להיות. כי אדם לומד גמרא הרבה, אז יש לו שכל חד. זה גם משפיע עליו. נכון. אבל זה, אגב. אז זה קיים. כן, ודאי זה קיים. החרדים, הם לא לומדים חול. לומדים, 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 אחר כך רוצים לעבוד. פסיכומטרים מצליחים מאוד. הולכים לעבוד בהייטק, שם סוף שכל. לוקחים אותם, חברות הייטק, מחפשים אותם, לוקחים אותם. והוא מצליח יותר ממי שיש לו BA וכו' וכו'. כי הוא רגיל, בגמרא, דברים חדים. אבל זה אגב, זה לא, לא בשביל זה. מי זה היה? הקוריאנים. למה עם ישראל הוא כל כך חכם? כי הוא לומד גמרא, אז אנחנו נלמד גמרא. יבגל, זה שטויות. לומד גמרא. קוראים לזה ביידיש גוי יש הקופ, יש לו ראש גוי. מה הוא ילמד גמרא? כדי להחכים בתורה צריך להיות פתי? לא, אפילו פתי. אפילו פתי, התורה עושה אותו חכם. אבל אם הוא בא חכם, אז עושה את זה יותר קשה. יכול להיות. יש צד שמי שריק יותר קל למלא, ומי שמלא שטויות צריך קודם לרוקן ואחר להכניס. לכן הוא אומר, זה
זה הוא מסביר מאמר חז"ל. למה התלמידי החכמים יוצאים מעמי הארץ? כי הוא ריק. אז הוא ריק, אז אפשר למלא, אבל מי שמלא דברים לא נכונים, אז זה יותר מסובך. למה החילונים נדבקו בעניין הציוני לפעמים יותר מהחרדים? כי החרדים הוא מלא תורה, מלא קדושה, מלא דברים. אתה רוצה לדחוף עוד רעיון, אז זה לא נכנס. אבל הוא ריק. אני חיון ציוני, או מארץ החיים. אבל אין צורך להתנדב להיות ריק. אז כתוב שתלמידי חכמים יוצאים מעמי הארץ. אז אני עוזב את הישיבה ואני אגואיסט. אני רוצה שהבן שלי יהיה תלמיד חכם. אז אני לא רוצה ללמוד. זה העגלה הריקה של החזון איש, אבל זה מאוד מעניין. מה? החזון איש אמר לבן גוריון, עגלה ריקה. עגלה ריקה. אבל זה מאוד מעניין, זה פוגע. כן. העגלה היא לא ריקה, היא ריקה מבחוץ, מלאה מבפנים. זה ספר אורות. טוב, אז אם כן, מה הוא אומר פה? שעל ידי, עכשיו הוא מסביר למה, עדות השם נאמן המחכיב את ביתי, שעל ידי התורה נעשה חכם, זה למדנו, כי התורה מעידה על הנמצאים לברך כל דבר. כי כתוב פה עדות, מה זה עד? עד אומר לי איך הם הדברים. עדות אמת. אז התורה מסבירה לך, מעידה לך מה הם הדברים. מה זה באמת לאכול, מה זה באמת להתחתן, מה זה באמת להקים מדינה, מה זה באמת. היא מבררת לך כל דבר, אחרת אתה שוהה בערפל. בלי תורה, אתה רואה את הדברים, אבל אתה לא מבין את המהלך הפנימי. אתה לא מבין, הקדוש ברוך הוא מביט בתורה, הוא בורא את העולם. התורה היא נשמת העולם, מטרת העולם, סדר העולם, כל זה. אין לך. אתה לא מבין את המהות של הדברים, את התוכן של הדברים, את המגמה של הדברים, את המגמה של החיים, מגמה של המציאות, וכו' וכו'. אז זה נקרא עדות. הלאה, היא נאמנה, יש עדות לא נאמנה, את שקר, לא, זה עדות נאמנה, עד שנחשב שכלי, נאמנה מחכימת פתי, מה ששאלתם, חייבים להיות פתי, לא, אפילו פתי, בעצם כל מי שלא למד תורה, הוא פתי, עד שנחשב שכלי ביותר, במקום אחר הוא מגדיר מה זה פתי. שאין הפתי נמשך אחר השכל, רק אחר הגוף, לכן היא יקרא פתי, שאין לו השכל ודעת, זה פתי. אדם חומרני הוא פתי. הוא פיתיון. הוא פתי, אדם חומרני. אתה שואל איך הפתי יסכים ללמוד תורה. זה הקדמת. התחלת ההקדמה. צריך שהמלמד ילמד בצורה כזאת, שגם הפתי ירצה להקשיב. הנה פה הוא אומר, בנתיב התוכחה. המקבל תוכחה נקרא חכם. כי המקבל תוכחה, שהם דברי חוכמה מן המוכיח, אם כן הוא מקבל השכלי, ובכן הוא מוכן לקבל השכל גם כן, ויהיה נעשה שכלי. וזה שאמר שלמה, אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. כי בוודאי השומע תוכחה הוא גובר על גופו החומרי, הוא מקבל השכלי, לכן בקרב חכמים
הייתה לי... הוא מקבל תוכחה, הוא מתגבר על השכלי. וגם הפתי. הוא ריק, הוא חומרי, אבל הוא מוכן. למה שיהיה מוכן? הוא לא מסביר פה. אלא זה בגלל, זה הרב קוק מסביר הרבה הרבה. כי יש לו נשמה אלוקית. הנשמה אלוקית צמאה. הנשמה אלוקית של כל אחד, של האדם. לא רק של היהודי. רגע, אז גם גוי, אז גם גוי יכול להיות חכם? כן, ודאי. חסידי אומות העולם, זה אומות העולם. בגמרא. יקריי מפנינים, אפילו גוי שלומד תורה, הוא מעל כהן גדול, שלא לומד, כהן גדול, שנכנס לפני ולפנים. יכול להיות גוי, לומד תורה. לא, לא, לא ציצית או תפילין. לומד חלקים של התורה ששייכים לו. שבע מצוות נינוח וכו'. גם זה יש מה ללמוד כל החיים. מה ששייך לגוי. אז גם הוא יכול להגיע למדרגות. הגוי. התורה ניתנה לכל המין האנושי. לא כל התורה, חלקים. בארץ ישראל היו בכניסה, כמו שרבים, כתב על אבן. כל התורה כולה ב-70 לשון. טוב, אז מקשים כל הראשונים, איך זה נכנס, כל התורה כולה, מה זה במיקרופילם? איזה מיקרופילם אפשר לקרוא? טוב, אולי רק תמצית, לא כל התורה, חלקים של התורה בקיצור, דברים. פלייר, פלייר קצר. שים לשון. סטיקר. מה? סטיקר, סטיקר. סטיקר שים לשון. כי זה שייך לכל המין האנושי. חלקים של התורה. הרמב"ם מחלק. אם גוי מקיים מצוות, כי זה נראה הגיוני. הוא לא חסיד אומות עולם. הוא חכם אומות עולם. באמת כל הכבוד חכם. אבל אם הוא מקיים, כי השם ניתן, השם נתן, הוא חסיד. כי זה דביקות בשם. מתוך קשר לשם. אמונה בשם. גם גוי. במאמר, מחשבות, שבעיקוי הצון, אני מדבר על זה בקיצור. טוב, סיימנו עדות השם נאמנה, מחכים את ביתי. דבר שלישי, אחר כך אמר שעוד מביאה התורה את האדם אל המדרגה שהיא מסמכי לב. פיקודי השם ישרים, מסמכי לב. פירוש שנחשב אדם שהוא מציאות שלם על ידי התורה. מה זה קשור? המהר"ל מסביר הרבה. מה זה הרגשת השמחה? זה הרגשת השלמות. אני רעב, חסר לי אוכל. אז אני עצוב, מעוצבן. אני אוכל, משלים אותי, מרגיש טוב. שמח, אכלתי טוב, אני שמח. השמחה זה הרגשה שיש לאדם כשמשלימים בו דבר שהוא חסר, חסר. אז אמר יין, לא, קצת יין, בסדר, יין שמח, טיפה יין, גם אפשר. פירוש שאדם שהוא מציאות שלם על ידי התורה, לכן משמחת לב האדם. התורה משלימה את האדם. התורה זה לא דבר שבאים ומדביקים עליו. בורח מלאכותי. לא. זה דבר שחסר צורה שני. במקום אחר הוא אומר, משה רבינו עלה למרום. אמרו המלאכים, מה אתה נותן את התורה? לבני אדם? מה על ילוד אישה בינינו? אמר השם, משה רבינו תענה להם. אמר, כתוב, לא תחמוד, לא תרצח, אתם רוצחים.
לא תינף, לא תגנוב. טוב, שואל המהר"ל, והשם לא יכול לומר את זה לבד למלאכים? לא. צריך שמשה רבנו ירגיש שהוא חסר, שהוא צריך את התורה. אם לא, יש לתת. קודם אמרנו על התלמיד. סיפור שלישי, היינו צעירים, מדריכים קטנים. פרופסור נחמה ליבוביץ' אמרה, אתם מלמדים תורה, צריך ללמד על שאלת התלמיד. אם לא, זה כמו בקבוק סתום, אתה שופך, נשפך הצידה. צריך שהבקבוק יהיה פתוח. צריך קודם לעורר את זו שאלה. אתה מעורר שאלה, אז אתה עונה, הוא קולט. אבל לא סתם לומר, אז הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו. צודקת. אנחנו יודעים את זה. איך ומה? כל הגמרא. כל? הגמרא. כל הגמרא. איך מתחילים שיעור על הגמרא? יש סתירה ברמב״ם. מזל שהרמב״ם לא כתב פירוש על הרמב״ם. כל הסתירות היו נעלמות, יש סתירה ברמב״ם. פעם יש למדן באמר, אולי יש לי מישהו קושיה, שאלה. כי יש לי המון תשובות, אני לא יודע על מה. שאלה. אז אדם, אומר המהר"ל, הוא צריך להרגיש שהוא חסר בלי התורה, אז הוא מקבל את התורה. התורה באה להשלים אותו. זאת אומרת, הוא נברא חסר. למה השם ברא אותו חסר? כי הוא רוצה שיגיע לתורה על ידי מאמץ. משל, למה הדבר דומה? סיפור ילדים, פינוקיו. הפינוקיו הזה חסר לו משהו. מה חסר לו? מצפון. אז יש איזה צרצר שמשמש לו מצפון. זה טוב, זה לא טוב, כן, עשית עבירה, כן, לא. מטרטר אותו. והוא מתפטר ממנו. ובסוף הוא סופך לעצמו את המצפון והוא נעשה אמיתי. אז מה ש... למה גפטו, נכון, ככה, שיעשה את זה, לא יצר אותו יסירות, ישירות, לא, הוא לא יודע. אז השם ברא את האדם, לחוד, בתורה לחוד, ואתה צריך להשלים את עצמך. זה עבודה. לא כמו המלאכים. צריך לבוא פטי. מה? צריך לבוא בגישה של פטי. איך אפשר? צריך לבוא בגישה של פטי, למי? לא חייבים. הוא אמר, אפילו פטי. אבל להבין, כמו שאתה אומר, שבלי התורה, כמו שאתה אומר, שבלי התורה, אני יודע שאני פטי. אז יש הגדרת פטי לגבי עדויות. הוא לא מבין מה זה עץ, מה זה זה, אז לא יכול להעיד. אבל הוא מסביר, המהר"ל, שגם החכם הכי גדול, הפילוסוף הכי גדול, הוא פטי, אם חסר אותו. חריף. אין המציאות נחשב רק על ידי התורה מצוות האלוקיות, ואם לא כן, אין המציאות החומרית נחשב מציאות, רק התורה והמצוות האלוקיות, ואין התורה והמצוות חומריים, לכן כיוון הוא אין לו מציאות בלי זה, אין שלמות מציאותו. פיקוד השם, הוא מכיר, במקום אחר, נציב יראת השם. אם הוא זוכה, משמחתו. היינו שנותן את האדם שלמות על שלמות. וזהו שמחה. אבל שגם אם אני אוכל, אני שמח. כי גם זה שלמות, לא להיות רעב. אבל זה שלמות על שלמות. שכל שמחה היא שלמות אל אשר. יש לו שמחה. כמו שמורה בכל מקום. כמו שהאדם המודרני מחפש את האושר, את האושר, את האושר. איפה האושר? להשלים. מה שעושה. הלאה. אומר למעלה. שכאשר אדם הוא בשלמות, הוא בשמחה. ברור.
ראויה שמחה לחתן, כי כשם שאבל הוא בהפסד בהיעדר, כאן ראויה שמחה, כאשר יש מציאות שלם, כי הוא לא שלם, אין לו בצוק. אותו דבר. על השלמות, דרך לזמר ולשורר. השיר מורה השמחה. השמחה היא בשביל השלמה העליונה. זאת אומרת, אני אוכל, זה השלמה קטנה. מותורה. זה השלמה גדולה. שמחנו בבניין שלם. זה שלם, השלים. שמחה. סיום. ואפר זה, כאשר הוא בחיסרון. הוא באבלות. הוא אבל, כי חסר לו מהשלמות. לכן, כאשר קרא לו המיטה, מן שאר ושרו, הוא באבלות. זה ההפך. ידיעת ההפכים, אחת. נצח ישראל פרק א'. למה למה הקרובים הם אבלים? כי הם חסרים משהו. אז זה לא רק המת הפסיד. האבלים גם הם הפסיד. טוב, הבנו. מודרני. כאילו נכתב היום. ואמרנו הפוך. לא ברור שבזמנו של המהר"ל הבינו מה הוא רוצה. למה? כי הייתה להם התשובה בלי השאלה. עכשיו יש לנו השאלה.